שלום, שמי דני ברום, אני פסיכולוג קליני ואני מנהל מיטיב המרכז הישראלי לפסיכוטראומה. אנחנו מקבלים הרבה פניות של אנשים שבעצם אומרים אנחנו צריכים התערבות, או אחותי או אחי צריכים התערבות, אחרת הם יפתחו הפרעה פוסט-טראומטית, PTSD. ובא לי לספר לכם קצת על המציאות של זה. כי בעצם רוב האנשים שעוברים דברים קשים, אפילו קשים מאוד, כמו שאנחנו רואים עכשיו, הם מתמודדים בצורה בריאה וטובה עם זה. זה לא הולך בלי סבל, אבל הם עוברים את זה, הם נותנים לזה לעבור. כמובן, הגוף משתולל כשאתה רואה דברים נוראים, וגם אחר כך אתה מרגיש המון דברים, ולפעמים יש כאב בטן, כאב ראש, קוצר נשימה, כל מיני דברים שהגוף בעצם אומר, אנחנו בסטרס, אנחנו ממש בלחץ. מערכת העצבים שלנו, הגוף שלנו, יודע לטפל בזה. וגם הנפש בעצם באופן מאוד רגיל עובר את זה לרוב בצורה טובה. ורק חשוב לדעת שזה ככה. ומה שעוזר זה להיות עם בני אדם, להיות עם אנשים אחרים, להתחבק, להיות חם גם כלפי אנשים אחרים. וככה בעצם התהליך של התמודדות יכול להתפתח בצורה טובה. וזה אומר שלפעמים אתה נורא מוצף, ואתה רואה שוב מה שראית, הדברים שאף אחד לא רוצה לראות אותם. ולפעמים הסימפטומים האלה של קושי לנשום טוב, לפעמים זה חוזר. אבל עם הזמן זה בעצם, אם אנחנו ניתן לזה, הגוף יודע מה לעשות. רק צריך לתת לזה. אם התמונות עולות, תמונות גרועות, הרעיון הוא פשוט לראות את זה, למרות שאתה לא רוצה, אבל איכשהו צריך להתמודד עם מה שהיה. אז מה אנחנו בעצם אומרים? שכדאי להיות עם אנשים אחרים. כי אנשים זקוקים לאנשים אחרי הדברים הקשים שקורים. ולא תמיד צריך מיד לדבר. מה שצריך זה למצוא מקום בטוח. מקום של אנשים שמקבלים אותך, שאוהבים אותך, ושלא דוחפים אותך לא לדבר ולא לא לדבר, אלא פשוט אתה יכול להיות. אז זאת ההמלצה הכי חשובה שלנו, לתת לתהליך בגוף ובנפש להתפתח. ורק אם אנחנו יותר מדי מוצפים, ואם אנחנו לא מצליחים לתקשר עם אנשים אחרים, או שאנחנו בכלל לא יכולים לתפקד, אז אולי כדאי לחשוב על התערבות. אבל לא כולם צריכים, וזה גם לא נכון שאם לא עושים את זה עכשיו, כבר אבוד. לא. יש זמן לזה, ויש גם טיפול אם צריך, אבל אין משהו מאוד מאוד דחוף, למרות שהמצוקה לפעמים קשה. אז תודה.